תמשיכו לתת צדקה, ואני ביניכם, אני הקטן ביניכם, תמשיך לעשות צדקה. מי ששם לב בשנים שהרבי היה עושה צדקה, שאצל הרבי העניין של הצדקה, כל הפעולה של הדולר, מי שמסתכל מהצד, כמו אותה אישה שבאה וקיבלה מרבי דולר, אז היא תעשה לרבי תודה, זה נשכר יותר. זה מבט אחד. יש אחד שבא, מקבל דולר, הוא כולו מכונס בתוך הצרה שלו, הוא לא בכלל מסכים עם זה, מי נותן ברכה איתה? הוא נותן, ברור הזה, יש לי צרה, אני צריך את הצרה שלי. ויש אחד שמבין שכל העניין של הרבי של הצדקה זה היה העניין של זריעת העצם. הרבי היה אומר 9 שעות במסירות נפש כפשוטה. בוא נראה בן אדם ממוצע שיעשה את זה. שעה, לא 9 שעות, שעה בממוצע. כן, תיתן למישהו, תהיה רק במצב של נתינה כל הזמן, שעה, בוא נראה אם אתה תחזיק, רק שעה, לא יותר. אצל הרבי זה היה כפשוטה המסירות נפש. ואחרי המסירות נפש הזה, במשך שנים, שהרבי השריש בנו את העניין של הנתינה, את העניין יותר מהנתינה, העניין של ההזרעה, כי צדקה זה הזרעה. מה זה צדקה? צדקה זה זורע צדקות מצמיח ישוע. זורע את העצם. כשאני יודע שאתה זורע, אתה מרכיב, אז אתה מגיע לגילוי העצמות כפשוטה. וזה העניין של הרבי. הרבי אצלו זה לא היה עניין כמו שכולם באו לבקש ברכה אצל רבנים וקדושים וכו' וכו'. כל אחד כבודו במקומו. אצל הרבי זה היה עניין של לגלות את מהצד, אז אני רואה, אתה יודע, מצד אחד אני רואה את הפגמים ורואה גם את היתרונות ורואה... ככה זה, כי זה האמת, אין מה לעשות, אחד שבא מהצד הוא רואה את הכל. אז למה אני אומר על הלחיים של שלמה, והרב עזיזה יעיד על זה, ששלמה היה עושה משהו, אני יכול להעיד עליו, שהיה עושה אותו מכל הלב. אני זוכר לאן הדרך מובילה התוועדות חסידית בתוכנית הזאת, רגע, עוד מעט נגיע, נשב כמו משפחה סביב לשולחן, נגיד לחיים ולברכה, יברך את ישראל השם 1,000 פעמים ככה, כתתכונן, תתחיל להתבונן, לתקוע מחשבה במטרה, צריך להתאמן, גם אם קשה, נמשיך וננסה מעל מכשול, לכתחילה אריף ונעלה, נמשיך ונתקדם, נעשה כל שביכולתנו יצלח, השם דרכנו ויגיענו למחוז חפצנו, היה... ממשיכים, משנים, מיישמים, זה מה שקורה כשחסידים מתוועדים גם כך ששווה, גם אם קשה ועוד דרכנו לפנינו נמשיך בכל כוחנו, נזכר ביעדנו, ישלח חמשי מלכנו משיח צדקנו שיוליכנו מהר הקוממיות לארצנו ויגלנו היי
פעם היה גביר אחד שהגיע לאיזה עיירה והוא ביקש בבעל האכסניה שישלח שליח לתחנת רכבת שיביאו לו את המזוודה. שילם כסף, באמת הוא שלח שליח שיביאו לו את המזוודה, ושיביאו לו את המזוודה אומר הגביר, זה לא המזוודה שלי. אמרו לו, לא, זה המזוודה שלך, הנה הצבעים, הנה הסימנים. אומר לו הבחור שירים, אומר לו, לא, זה לא שלי. הוא מרים אתה, אומר לו, זה לא שלי, אני אומר לך, זה לא שלי. אומר לו, אז בכל זאת, הוא אומר לך, אני אמר לך שזה לא שלי. הוא אומר לו, איך אתה קובע שזה לא שלך? הוא אומר לו, המזוודה הזאת היא כבדה מדי. נו, הוא אומר לי, במזוודה שלי היה בתכשיטים, היה ביהלומים. הם לא היו כאלה כבדים. זה מזוודה של איזה נגר כנראה. יש שם פטישים, מסמרים, מכונות, זה לא ש... לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אומר הרבי מדבורנא, שהעבודה היא ביגיעה. ואתה מרים מזוודה וזה כבד לך, אתה צריך להתייעץ. אולי תחליף את הרב לך. אם לכל כזה קשה וכבד, אתה בכלל לא עם הקדוש ברוך הוא. התבלבלת. כי המזוודה שלי לא אותי קראת יעקב. המזוודה שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, היא קלה. הכל קל. הכל צריך ללכת ברוח פשוטה. ולא רק שהרבי פתאום התגלה זה רוח פשוטה. כי אם באמת אתה באמת מרים את המזוודה שלי, תמיד זה היה קל. ולכן גם אני אמרתי, בתור בחור שלמד כל הזמן גמרות כילד קטן, החסידות לא חידשה עוד. אני חסיד. החסידות העירה על מה שכבר היה. מי שנכנס האדמה בים בשמחה, מי שנכנס הרבים בשמחה, בנפו ואיבי מהחש וראש, הוא החש וראש, המולך ויודו ועדכוש, שבע וזכימומי המדינה, שבע וזכימומי המדינה, יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המושיח לעולם, מועד יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המושיח לעולם.